ג'וי די-ג'ייז, המוזיקה לחתונה שלכם. joydjs.com. מה נגיד לו? מה נגיד לו? קודם כל, שלומי. שלומי, אתה תותח. אנחנו מאוד נהנינו. עשית לנו שמח. ואנחנו אוהבים אותך. באמת, שלומי, תצליח, באמת. ממליץ בחום על הדי-ג'יי הזה, כי אין דברים כמוהו, באמת, אין דברים כמוהו. ואם הוא גרם לי להיות צרודה ועייפה, זאת אומרת שהוא הדי-ג'יי. ואין לי רגליים. לא הרבה מביאים אותי למצב כזה. רגליים, רגליים. רק שתדעו שהשעה 2:30 בלילה ואנשים לא הפסיקו לרקוד עד עכשיו. הנה, שתקו 2:30. ועכשיו נגמרה החתונה, הוא לא הפסיק להרקיד אותם עד עכשיו. אלוף, הבן אדם אלוף, מתקלט ל2,000 איש, מעיף אותם באוויר. תותח. אוהבים אותך, שלומי. באמת. ג'וי די-ג'ייז, המוזיקה לחתונה שלכם. joydjs.com.